למדנו על פירות משומרים, שזה הדרך בעיניי. אצל מי? אצל שושנה. אצל שושנה, אני מתה. זו דרך מדהימה, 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 כדי באמת ליהנות מהפירות כל השנה. ואני רוצה צנצנות כאלה בכל המטבח בבית. נו, אז מה? איזה צנצנת יפה. יש לי פה דובדבני המרנה, אנחנו הולכים להכין ברטון, גבינה, עם דובדבני המרנה. צריכים לסנן את הדובדבני המרנה, כי אנחנו לא רוצים שהם יפרישו נוזלים. אתה תעשה את הבצק, כי אתה איש של הבצקים. יאללה, מעולה. אני אעשה את הגבינה. אני אתחיל עם החמאה והסוכר. מעולה, ואני אגרד לימון בינתיים. אז אני לוקח 140 חמאה. אז אחד, אני רוצה שתטעם את הדובדבני המרנה. המעולים, הם מתאימים להפייה מעל גלידה. אני חושבת ש... סתם לפנק את עצמנו עם איזה גלידת פיסטוק. פעם היו מקשקים על זה את ההופים הולדת של פעם. אתה מדבר על הדובדבנים המסוכרים. אבל זה יותר השקופים, נכון. זה איכותי. זה רמה אחרת. אנחנו... אני שמתי את החמאה קרן, אני שם סוכר, אני אתחיל עוד הפעם כמו קרמאז' ואני שם את המלח, שם את כל היבשים. בזמן שאתה עושה את המצק, אני מערבבת את הגבינה, ואני משתמשת בריקוטה פרסקה, היא ריקוטה שהיא צעירה, האחוזי נוזלים בה מאוד נמוכים, ולכן היא עוברת מצויה לפייה. אז הגבינה שלנו יושבת בתוך נוזל, אנחנו מערבבים שתי חבילות, אנחנו נערבב פנימה כמות סוכר שהיא נמוכה. אני מפעיל את המיקסר על מהירות. מתחיל בינוני, ולאט לאט מעלה את המהירות שלו. אני מוסיפה אינסטנט פודינג. זה פודינג וניל, הוא עם טעם עדין, והוא באמת סופח שוב את הנוזלים, למרות שזו גבינה יבשה. אנחנו מוסיפים 20 גרם. ואנחנו ממיסים שוקולד. אנחנו כל הזמן מדברים, גם בריבות, גם בכל מוצר שאנחנו עובדים איתו, כשאתה בוחר חומרי גלם מעולים, יוצאים לך קינוחים טובים. אני לוקחת 100 גרם שוקולד לבן וממיסה אותו. יש לי פה מנדף שחוסך באנרגיה וחשמל, ואנחנו ממיסים את השוקולד הלבן שלנו על בן מרי. אני מוסיף את החלמונים במהירות גבוהה. ומחכה שהוא יעלה לי, יתפח לי קצת בגלל החלמונים. תהי לפעמים, צריך לבוא עכשיו עם... אתה כזה רומנטי, אז שבא לי לתת לך נשיקה עם השוקולד הלבן, אני רוצה ש... רגע, תראה לא, אל תעשי לי את זה עכשיו. אתה מרגיש, אין... הוא לא חם, הוא בטמפרטורה שהיא קרה. בטמפרטורת גוף, ואז אני יכולה לערבב את הגבינה לתוך השוקולד, ומה שיקרה זה שהיא לא תקבל שוק ותתמצק מהר ונקבל גושים, אלא אתה רואה, אנחנו נקבל מסה שהיא חלקה. וזה טריק גם במוסים, גם בכל פעם שרוצים לערבב שוקולד. טוב, אני נותן לזה עוד קצת ערבוב, ולפני שאני שם לו את כל הקמחים. אז מה זה בצק ברטון? בצק ברטון זה בצק שיש בו הרבה חמאה, שאנחנו מערבבים אותו. הוא לא פריך באמת. לא פריך. הוא גם לא טארט. לא, הוא נמס בפה, הוא לא טארט, בגלל הכמות חמאה שיש בו, לעומת כמות הקמח, זה כמעט אחד לאחד. אני מוסיפה תמצית וניל. לוקח קמח קוסמין לבן, שהוא אחד לאחד, אני יכול להחליף אותו בקמח לבן רגיל. היה לי 140 גרם חמאה, 200 גרם קמח. זה אומר שבאמת היחס הוא מאוד גבוה. אני מוסיף... אז אני מכניסה את הגבינה שלנו למקרר, אתה תמשיך לעבוד על הבצק. יאללה. אני מוסיף את האבקת האפייה שלי לתוך הקמח. עכשיו אני רוצה שתראה משהו. אנחנו, הבצק הוא מאוד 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 רך, אפשר לקחת אותו, לעטוף אותו בניילון נצמד, שמור אותו בקירור, ואחר כך שוב להתעסק. בוא תניח לי אותו באמצע. עוד שיטה שהיא מאוד מאוד כיפית לעבודה, זה להניח את הבצק
ולרדד אותו בשלב הזה, ואחר כך ניתן לו קירור. ואז קיצרנו עבודה. אנחנו בבית, ולא אוהבים לעשות כלים, ולא אוהבים לעבוד קשה, ולכן אנחנו כל הזמן מחפשים דרכים שיהיה לנו יותר נוח. אז אנחנו מרדדים אותו בערך לחצי סנטים, כי אנחנו רוצים עובי, ולקירור. אז יאללה, לקירור. בבקשה. יאללה, הנה הבצק שלך, קרן. ואנחנו נשמן את הרינגים. אני מתיזה תרסיס שמן בטעם חמאה, כדי שיהיה לנו יותר קל לשחרר את הרינגים. אתה רואה? יאולי. פשוט מניחה, ואנחנו מוצאים את הבצק מסביב. ואתה יכול להכין בינתיים את השטרויזל שלנו. אני לוקח שוב פעם את הקמח קוסמין. 280. אני מוסיף 200 גרם חמאה קרה. אני אחתוך את זה לקוביות, שיהיה לי יותר קל עם המקסר. אני בינתיים אביא את הגבינה מהמקרר, היא כבר התקררה. עכשיו אנחנו נזלף מלא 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 גבינה. רגע, אבל היית שמה גם קצת לפני, לא? בוא נשים אחד לא, לפני. לא, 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 לא. לא? לא ולא. אתה תעשה בדרך שלך. אין בעיה, אין בעיה. איך זה שתי אלפות באותו מטבח? אני לוקח הרבה אוויר. ואיך זה שתי אלפות באותו בית? האמת שמאז שאנחנו גרים בבית עם שתי קומות, זה קצת כמו בקונדטוריה, לא? כן. איך שאת עולה למעלה, אני יורד למטה. מעולה, השטרויזל שלי. תראה לי, שאתה מכין את הבשר. השטרויזל שלי מוכן. זה השלב הכיפי. אחד לפה, ואחד למאפה. אז למרות שיש פה פיתוי לשים חמש, אשים שש. למה שישה? לא יודעת, בא לי, זה מסתדר לי יפה בעין. ובסוף אנחנו אוכלים עם העיניים, לא? נפנק אותך שלא תגיד. כל פעם שאנחנו אוכלים משהו, צריך לחשוב על ביסים. וכל פעם שאני מניחה דובדבן, אני חושבת על הביס. אז אסור שיהיו יותר מדי דובדבנים, ואסור שיהיו פחות מדי דובדבנים. אנחנו רוצים שכל ביס יהיה מושלם. שכל ביס יקבל שטרויזל. מלא, והכי כיף זה כל מה שנשאר מסביב. זה הכי טעים. הכי טעים. יאללה, זה הולך להפייה. חיממנו תנור כבר לפני. אני כבר חיממתי לך אותו על 170 מעלות. איזה גאון. רק תלחצי פליי. אני אבדוק. כמה זמן? 20 דקות בערך, 22 דקות, לא יותר. שחררנו את העוגות מהרינגים. שלי, הצליח לך, נראה פצצות. תמיד מצליח לי. ושים לב ששמנו אותם על רשת או על משהו שמצליח להעביר את האוויר כדי שבאמת לא יצאו לנו עדים למטה. תראה, אנחנו לא אוהבים שיש פה רטיבות. תריח. מעולה. יש פה עוגיות ברטון, שכבה גדולה של גבינה. קצת סוכר זה אף פעם לא רע, דובדבני המרנה, שטרויזל. ומלא מלא מלא אבקת סוכר, אני לא מצליחה להתאפק. הכי חשוב, לא את זה, לא את זה, את זה בא לי. את זה. את זה. בבקשה, העין תמיד אוכלת. תראה. כן, את זה. מה בא לך? בא לי לאכול, אני רוצה עם דובדבן. וואו, תראי כמה זה יפה. בוא נראה אם זה טעים באמת. בלי לחיים? וואי, מעולה. ערוץ האוכל